שלום לכולם, כאן עידן. היום אני בסורייבל גיימס פיקסל. אני מצלם לכם לאחר הרבה זמן שלא צילמתי פרשתי בגלל שחשבתי שלא משקיעים בקהילה הישראלית, ואחרי חשיבה עם עצמי החלטתי לחזור, ואני ממש רוצה שתצמחו בי. אוקיי, אני כאילו ממש מצטער שאני נתקע לפעמים כאן או לא מדבר או משהו, פשוט אני לא ממש רגיל לדבר בזמן שאני משחק. בסדר, אבל אין מה לעשות. רגע, סליחה. איזי. אז אנחנו באמפסילום. וזהו. בואו. מה רציתי להגיד לכם? רציתי להגיד לכם שאני רוצה לעשות סדרה. כנראה אני לא רוצה להיות בטוח ממש שזה יהיה בשרת. ונקווה לטוב. וואו, איזה לאגר אני. אופה. טוב, נחזור. אז חזרנו חברים, והפעם אנחנו במפר ווינטר. אני לוקח את הקיט הארמורר בגלל שאני הולך למערה שם, ויש שם מלא צ'סטי, ואני לא דואג בקשר חרב. דבר ראשון, אני רוצה להגיד לכם פסח שמח לכולם. דרך אגב, יש לי משתמש חדש בשם iBlue Flame, אני כבר לא יודע, 009. חוץ מהסדרה של הסורווייבל, אני גם רוצה לעשות סדרה של פיפה וורלד. זה חינם באוריג'ין, אז כולם יכולים להתקין ולשחק איתי ולהשתתף בסדרה, סליחה. מה עוד? טוב, בינתיים בואו נמשיך. תראו, אני פשוט ממש מצטער שאני לפעמים נתקע, וכי זה ממש קשה לי לדבר בזמן שאני משחק, כי אני לא רגיל לצלם, וגם, כאילו אני לא רגיל לצלם בכלל. רגע, סליחה. איזה אני צריך להוריד הסנסיב. גוצ'ה. טוב, בוא נראה שהפל הבא. אוקיי. בעיקרון גם הערוץ שלי יהיה גם, כאילו הערוץ שלי לא יהיה רק מיינקראפט. אני אהיה כאן פיפה, יהיה כאן, נראה לי, לא בטוח, אבל כאילו, נראה לי, Call of Duty או Battlefield, גיימפליים, כאילו, קומנטרים, אני ממש רוצה לעשות. כנראה שאני אעשה, בעזרת השם. רגע שנייה. יש. טוב, בוא נחכה כאן. נעשה ריאג'ן. לא גזענות. העיף זבל. זה סתם בשביל צחוק. טוב, יאללה, בוא נלך להוק. כן, כאילו, אני גם רוצה, אני בטוח, הפעם אני באמת רציני, למרות שבפעם הקודמת רציתי ובסוף לא יצא. אני כן, נראה לי ממש בטוח שאני אעשה גיבורי על קיט באייג'י. נראה לי אני אעשה על קיט כאילו שאני פחות משחק בו, כי אני לא יכול יותר לקנות קיטים ומשתמש בזה.
ולא נראה לי שההורים שלי יסכימו. וואט? איפה הוא? אז כאילו, כן. אז יהיה, אני לא בטוח מתי גם. טוב, מה אתם אומרים? נעשה עוד משחק? אז כן, נעשה עוד משחק ונחזור. אז חזרנו חברים, אנחנו שוב בפס עילום, כי אני רוצה לעשות משחק קצר. אני לוקח את הנייט והולכים שם. אני רציתי להגיד לכם שאם יש לכם כאילו משהו להגיד לי שלא בסדר, כאילו בערוץ, כדי לשפר, אז תגידו לי ואל תברישו. אני לא הולך לבקש מכם לעשות לייק, באמת רק אם אתם אוהבים את הסרטון תעשו לייק, ואם אתם לא אוהבים תעשו דיסלייק, ותכתבו בתגובות מה לא בסדר, כי אני ממש עכשיו אני החלטתי שאני הולך להשקיע ולתת את כל כלי, לא כמו בפעם הקודמת שלא, כאילו לא ממש השקעתי, אני רואה את זה בסרטונים בעצמי. עשיתי כל מיני שטויות שאני עכשיו ממש מתחרט עליהן. בסדר, אבל עכשיו אני פה ואני בא לתקן. איזה מפגר אני. אוי שיט. שאללה יהיה די, למה אני גזען? אוי ואבוי. טוב. ברחנו לפה. אוי, סטופ עם הגזענות. טוב, בוא נלך. אללה. דרך אגב, אם יש לכם ספיד, אז בחיים... היה! אופסי, זה לא נשמע טוב, טוב, בכל מקרה, תודה שצפיתם, לייק, סאבסקרייב וקומנט, יאללה ביי.